הבלשית תמר, בואי נצא לפתור תעלומה. קפטן ים שלישי, תן לי למשל דוגמה. מה כתום, קופצני ועגול. ברעיון, יש לי פתרון. כדורסל. מה גדול וטעים לאכול. ברעיון, יש לי פתרון. צמר גפן מתוק. איזה כיף לפתור תעלומות. את וגם אני יוצאים להרפתקאות. נבלים יחד, דמיון מפעילים. מיצות הפוזים היה ממש טעים. איזה כיף לפתור תעלומות. את וגם אני יוצאים להרפתקאות. נבלים יחד, דמיון מפעילים. קדימה, בוא נתחיל בריקודים. תמר הבלשית וקפטן יום שלישי בהרפתקה בהרים. יום שלישי הגיע! אבא, אתה עוד לא מוכן? אני כמעט מוכן. את מוכנה? אני עוד לא מוכנה. רגע, פנקס, טוש, זכוכית מגדלת וכובע. קפטן יום שלישי, הבלשית תמר, מוכנה. בלשית אמר, קיבלתי, מוכנה, עבור. בלשית אמר, שימי לב, כדי לגלות מה אני. קפטן יום שלישי המעולל, הגדול, המפורסם, הנהדר, החביב. אבא. תכננתי עלייך לפתור חידה בעזרת שני רמזים. רמז ראשון במכולת, רמז שני אצל סבא. נתחיל בחידה, מוכנה? מוכנה. בבקשה. מקום עתיק. אולי אפילו בין 200 וגבוה, כמעט נוגע בשמיים. מקום עתיק וגבוה. כן. גבוה ועתיק. מקום שכמעט נוגע בא לי רעיון, יש לי פתרון. אנחנו עומדים לטפס על העץ העתיק שבשכונה. אני אטפס עד לראש העץ ואוכל לגעת בשמיים. קדימה. בוא נצא לדרך. קדימה, בואי נצא לדרך. אבא! אני בא. אבא! אני בסדר, אני בסדר. מקפצה בטטה. דפנה? דפנה? דפנה! שלום תמרי! שלום קפטן יום שלישי! שלום שלום! אני כן כן? אני כבר יודעת לאן קפטן יום שלישי מתכנן לקחת אותי היום. לטפס על העץ העתיק שבשכונה! סבבי קולורבי! גם אני אוהבת לטפס עליו. מה אבא ביקש ממך להכין בשבילנו היום? אבא ביקש ממני להכין. את לא תאמיני, אני כל כך מתרגשת! גביעי גלידה! גביעי גלידה. מעניין מאוד. מעניין, מסקרן וטעים. בשביל מה צריך גביעי גלידה לטפס על עץ עתיק? לא צריך. את צודקת, באמת לא צריך. אז לאן אבא מתכנן לקחת אותי היום? מה החידה? מקום עתיק, אולי בין 200, וגבוה כמעט נוגע בשמיים. חידה כל כך קשה? אני בטוחה שגלידה תעזור בפתרון החידה. הנה, זה בדיוק מה שאני צריך. בלגן בטטה. אוקיי, נחשוב, נחשוב. אני יודעת! לא. לא, לא. חברים יקרים, החידה בכלל לא פשוטה כמו שחשבתי, אבל אל תדאגו. בלשית כמוני לא תוותר. אני בלשית סופר דופר שמופרל! גלידה! בא לי רעיון, יש לי פתרון! אנחנו הולכים לבקר את אמא בעבודה! אמא עובדת במגדל עתיק מאוד וגבוה מאוד, ותמיד כשאנחנו הולכים לבקר אותה, אנחנו מביאים לה גלידה. היא הכי אוהבת גלידת וניל וציור. בטוח שהרמז האחרון נהיה צבעים, לצייר ציור לאימא. קדימה,
לבית של סבא לקבל את הרמז האחרון. מצוין. ביי, דפנוש. ביי. ביי, דפנה, תודה. ביי. עגבניה, עגבניה, קניתי אותה יד שנייה. עגבניה. שלום, תמרי הבלשית המתוקית המקסימונית. שלום, קפטן שמפטן. טוב, קפטן יום שלישי. שלום גם לך, מה שלומך? שלום, אבא. שלומי נהדר, הכל מתקדם מצוין. וואו, איזו הפתעה, הכנת, אני עמום. רק שלא יצא לנו עקום. אל תדאג. אינגביעי גלידה. רעיון מבריק, אני רק מקווה שיהיה לנו מספיק, כי הרי אנחנו צריכים לפחות... לא עכשיו! אני אגש להתחיל. תיגש, תיגש. כן, כן. אני יורד למרתף. קפטן שמפטן, אני כבר יודעת מה הרמז האחרון. בבקשה. צבעים, להכין ציור לאימא. צבעים! אבל איפה הם? צבעים הם לא הרמז האחרון, הם בכלל לא קשורים לפתרון. אז אם זה לא צבעים, מה הרמז האחרון? הרמז האחרון לפתרון, חשבתי עליו אתמול בערב, מתחרז עם המילה גרב! אוקיי, אוקיי, חרוז למילה הגרב. כלב? לא. ערב? לא. סבא, מה אתה עושה? איזה אחרון, כל הכבוד הבלשית תמר, איזה כישרון. אני הולך לעזור לאבא. חרב, מעניין מאוד. בלשי ובלשיות כדור הארץ. התעלומה עוד לא נפתרה. אבל אל תדאגו, בלשית סופר דופר שמופר על שכמוני לא תוותר. אז קדימה, תנערו את הידיים, תספרו עוד שתיים, אחת, שתיים, ותקפצו עד השמיים. יש לנו עוד הרבה עבודה. מקום עתיק וגבוה עד השמיים, גביעי גלידה שהם בצורת חרוט, חרב שיש נגיד לאבירים. להפשיל שרבולים לא לוותר, להפשיל שרבולים לא לוותר, כי יש עוד כמה נקודות לחבר, יש עוד כמה נקודות לחבר. מגיעים למסקנה והיא לא נכונה. לא נכונה? נו, אז מה? מתחילים מההתחלה. של התעלומה. איזה כיף! טלאם! הטירה העתיקה, אולי בת 200, וגבוהה כמעט עד השמיים. גביע הגלידה, הם מצריכים, הרמז הראשון. וכמובן, איך אפשר להגן על טירה בלי חרב? הרמז השני, הטירה שלי הכי קסומה בעולם. איזה כיף! איפה היא? לאן היא נעלמה? תמר? איפה אתם? סבא, אני כאן. איפה את? בלשים ובלשיות. תודה שעזרתם לי. ניפגש בפעם הבאה. סבא, אני בא! חברים יקרים! הצילו אותי! אני כלואה במגדל! אבירים, נסיכה, ושאר אנשי ממלכת בטטה. זהו הקרב הגורלי להצלת הנסיכה. בואו אליי! אל תדאגי, נסיכה! אנחנו באים להציל אותך! תמרי, תסתכלי מאחורה! אני לא פוחדת ממך! לאן אתה בורח? תקחו אותי, תשחררו! דרקון פחדן! פחדן! נסיכה,